כאשר לוחץ על המתג, אני לא אוכל לחזור מכאן, נכון? כן. אני חייב ללכת בקיצור דרך, אוקיי. שלום, אני פטר, ברוכים השבים לפרסונה Q2 בבוך הסינמה החדש, פעם שעברה. התקדמתי קצת בג'ונגל, לא קרה יותר מדי. וואי, הקומה הזאת היא ענקית, אני הצלחתי, אני מרגיש שסיימתי את כולה, אבל פחות מ-40%. עכשיו לא לעשות עיקופים, רק בשביל לאסוף הצורך. עכשיו אני צריך לעלות כאן. ללחוץ על המתג. ללכת לכאן. וקרב כמובן. יקסו! שבאו לצטק ל... איך קוראים בו? לטדי יס, הראש שרוף. וזה על הדבר הזה, על הרמה. אוש. קיצול. זה הולך להוביל אותי לקיצור דרך המורים. תיבת אוצר, לא תיבת אוצר, סליחה, אוצר. אני אחפש רגיל, אני כוח לעוד קרבות אולי. מה זה? נניח שלא נוכל לעבור מכאן. אוקיי, זה עוד קיצור דרך. אוי ואבוי. כל השטח משמאל שם בעצם. אני עדיין לא בחצי מהמפה. פה, קורא פה משהו. קווין, לגבי הקרב האחרון, קווין? נוער, מה את רוצה? לא, זה לא דבר חשוב. משהו מפריע לך? טוב, אני רק פשוט זוכרת איך ששנינו נתפסנו. לזמנים כאלה אני חייבת ל... צריכה להיות רצינית. אני רואה, את ממש אחראית קווין. לא, זאת לא אחריות. זה רק בגלל שאני מתביישת על כך שנתתי לעצמי להתאפס כך. סליחה, זה נשמע חמור מדי. אני לא מרגישה אותו דבר כל כך שאת נלכדת, אני פשוט... אל תגיעי, אני מבינה. וגם אני מרגישה אותו דבר. אז אל תנסי לקחת את כל ה... משקל עלייך, בסדר? אנחנו חברות. אז אנחנו צריכים כדי שנעזור אחת לשניהם הבעיות שלנו. כן, תודה לך. אז אני כאלה צריכים לדחוף את עצמנו למקומות יותר גבוהים כדי שנוכל לחפר על זה, על מה שעשינו. כן, אם רק נוכל להבין משהו על... מה? אם רק נוכל לחשוב על משהו מסוים שאנחנו יכולים לעשות. היי חבר'ה, תפסיקו עם הפטפוטים. לא. טעות שלי, זה לא מה שאמרה. היי חבר'ה, יש לי מידע חדש בשבילכם, חם בשבילכם. מה קרה? אני לא יודעת את כל הסיפור, אבל נראה שהמכונת הכרטיסים
לעולם הקולנוע, פתאום היא הופעלה. נראה כאילו זאבי רוצה לתת לנו להשתמש. זאבי? אני אשתה עכשיו מי זה? אליזבט? נראה שזאבי רוצה לתת לנו להשתמש בזה. בואו לקופסה כשתחזרו, אל תשכרו, אוקיי? חשבתי שזה יהיה עוד אחד מהפעמים האלה שקורה משהו שהוא לא... שהוא סתם כאילו. פה יש דלת שמסתובבת, אם אני יכול כרגע לעבור בה? אה, אני כרגע לא יכול לעבור. אז כרגע אני אתחיל שם, ואז אני אחזור לכפתור הזה. או, זו סיימתי חצי דרך. קיצור דרך. כל המבוך הזה זה ככה, כפתורים וקיצורי דרך. קיצורי דרך שאני לא יכול להגיע אליהם, עד שאני לוחץ על הכפתורים. וואו. וואי, אני ממש לאט איפה היא, זה מפחיד קצת. לא! לא, איפה היא הולך להתקיף אותי? וואה. הוא מגישים לחשמל. את עושה את זה, או... עושה את זה. מקווה שאני אצליח להרוג את כולם לפני שאיפה היא הגיעה. אני חושב שאיך שהאוהים מתקדם זה לפי התורות. זאת אומרת, כל תור אחרי כל סבב הוא עושה צעד, נראה לי שזה הקטע שלו. הם מחזקים את עצמה. בואו מתקיף אותי. במזל, יכולתי להקיף הפעם בחשמל. משום מה שאני יכול לעשות אול אאוט אטאק בתור הזה, ואולי להרוג את כולם אפילו. לא. כן, הנה. ה-FO התקרב. שאלה היא אם עכשיו אחרי הקרב הזה ישר איפה הוא יגיע אליי או שאני אוכל להספיק לברוח כי הוא ממש צעד לידי. יוקי, כל את הרמה. וואו, מלא חפצים. אין לי מקום בתיק כמעט. קיו. זה היה קרוב. איבדתי את הכיוונים שלי. היה לי איזה פיצול שפספסתי, אני לא זוכר. טוב, אני הולך לחזור. או, סצנה, חשבתי שתהיה לי אפשרות לא להיכנס לסצנה הזאת. אוקיי. או, חזרתם. סליחה שהלחצתי אתכם, אבל בואו איתי למשרד הקופסה. הבחורה הכחולה קוראת לנו. משהו קרה? נראה שהיא הכינה משהו בשבילנו שהוא כל כך מדהים שהוא גרום לה לחיים שלנו ליפול לרצפה. גרום לחיים שלנו למה? נורא. זה נורא. אני אבטא שאני אשמור על לחיים שלך במקום פיתה בצ'אן. מה? הידיים שלו כל כך פרוותיות.
פלומטיות, לא יודע, באותו הזמן. האם אני מרגישה בדרך? לא בדרך. ריח נעים של בד. אני תמיד שופך עליי על עצמי גלידה, אז יוסקי תמיד נותן לי, שוטף אותי. יוסקי סנפאי ממש טוב לב, נכון? תגיד תגי, איך אתה, איך שותפים אותך? איך את חושבת שאני כל כך מנצנץ? אתה נכנס למכונת כביסה, הוא משפריץ עליך מבחוץ, אתה נכנס למכונת כביסה. אז אני מניחה שהוא פשוט זורק אותו לשם, יחד עם... עם החומרים. זה השעה אוטומטית. הפרווה שלי היא הרבה יותר די עדינה בשביל כזה להירחס. כזה בקט אפשר לשלוף רק בידיים. זה תחפושת, הוא יכול להוציא את זה. מה? זה נכון. אני פשוט... נהיה ככה, והופ הופ והופ הופ. פדה. פדה. היה לפני מישהו? בואו, זה כל כך הופתעתם מההופעה הפתאומית שלי. הפתאומית של כזה ילד יפה, שאתם... אין לכם מילים, חיי. וואו. מה? זה הכל? אתה לא יכול כאילו... ליפול על הברכיים שלך בהפתעה? אני מסתערת. זה לא היה ממש תגובה. איזה רשעים. כן, כן, מספיק עם הטיפשות הזאת. לא כזה ש... יוסקי לא יותר חשוב כרגע לנו עכשיו. מעניין איפה הוא. אני מקווה שהוא בסדר. זאת אומרת, הוא היה בסדר, נכון? כן. השותף שלי הוא לא בחור שיפול כזה בחזות קלות. כזאת קלות. אנחנו פשוט נצטרך להמשיך לעשות מה שאנחנו יכולים כרגע. אז מזכיר לי, אליזבת לא מחכה לנו? אנחנו צריכים ללכת. היי, אל תשאירו אותי מאחורה. יואו, איזה רעש אני. אוקיי, פיטר, בוא נלך. תודה רבה על כך שלקחתם את הזמן. בלוח הזמנים מהתפוצה שלכם לבוא לכאן. מכונת הכרטיסים שכולם חיכיתם לה, פועלת סוף סוף. או כן, המכונה הזאת לא עבדה קודם. זה נכון. אבל, מכונת הכרטיסים עכשיו בוהקת. כאילו היא קיבלה את ניצוץ החיים. הבנתם את זה? מה זה? פספסתם את זה? במקרה הזה בואו ננסה שוב פעם לאלה ש... אוקיי, הבנו. מה שאני רוצה לדבר עליו זה הבגד שאת לובשת. לאן הלכו הבגדים הכחולים שלך? בזמן שהחלפתי, אני מתכוונת, עברתי בחפצים, בזמן שלקחתי, אני מתכוונת, הסתכלתי על החפצים שבמחסן פה, נתתי את התחפושת הזו. היא נראית מתאימה לתפקיד שלי, אז החלטתי ללבוש אותה. התפקיד שלך? כן, הרשו לי להסביר. הרשו לי להסביר את זה ביחד עם מה שהביא אותי לזה. הכל התחיל כשאני... מילאתי את הפה שלי בפופקורן, והתחלתי להירדם. ואז פתאום, אור בוהק יצא ממכונת הכרטיסים. אז כמו שאנחנו עבדנו קשה, האישה הזאת אכלה פופקורן ונרדמה. האור הזה שהיה מולי כמעט העביר אותי. כמעט העביר אותי, לשון עיוור. לא היה לי אפשרות מלבד. לנקות את הריר שלי ולעמוד על רגליי. זה מרגיש כאילו היא מאשימה אותנו על זה. אז, מה מכונת הכרטיסים הזאת עושה? זה יכול עכשיו להוציא הקרנות מיוחדות. כרטיסים לקרנות מיוחדות. מה זה הקרנה מיוחדת? אם כמשיתם איזה סרט באורך מלא, אז הקרנה מיוחדת זה סרט קצר. המטרה שלכם היא לא לשנות את הסוף. במקום זה להצליח... את המטרה ש... שעוצבה בהקרנה. זה מה שזה היה כתוב בהוראות.
פרות? כן, איזה מזל שהיו מחוברים כאלה למכונה עצמה. אז הקרנות המיוחדות האלה, מה יקרה אם נשלים אותן? אם תדווחו בחזרה לי, אני אכין פרס ממש סופר מיוחד, אולטר מיוחד, על המאמץ שלכם. נוני? מיוחד את אומרת. רואה? האם הנפילת לחיים הזאת היא נפלאה? אין לי מושג למה היא עושה את זה אבל בשבילנו. אם אני יכולה לצפות בכאלה סרטים מעניינים, אז זה מחיר קטן לשלם. בבקשה, קבלו את זה כעותק לטוב הלב שלי. כסמל לטוב הלב שלי. היא הרבה יותר מדי בעניין. לפי ההוראות, נראה שאני עכשיו ממונית להביא כרטיסים ולנהל את העניינים. בעיקרון, אני המוכרת כאן. וביותר מדויק, הופך אותי לבחורת חנות הכרטיסים. וכך, אני עברתי אחרי ההוראות האלה והשתניתי לבקט הזה. זה מתאים לך. אולי, אין מילים נחמדות. אני עכשיו הרבה יותר ממוקדת נטרה על זה. בדיוק נראה שהמכונת הכרטיסים יכולה להוציא לעבוד כרגע. אז בואו נעשה את זה בלי לחכות. מה, אבל אני רוצה לשמור, אני רוצה לצאת, אני רוצה ללא יודע מה. אה? לא מודפס כלום על הכרטיס. נראה שהפרטים על הכרטיס השתנו בהתאם ברגע שתיכנסו לסרט. וכך, הקרנה מיוחדת שמתאימה לכם. לא, סליחה. דורשת מכם להפיל את להרוג את האויבים שלכם כאילו הם זבובים. בעיקרון אתם צריכים לנצח 8 חיות. ומה הפרס על ההקרנה הזו? אם תצליחו, תקבלו פרס כספי. ולא רק זה, אלא לבוש רפואי שיכול, אפשר להכין אותו מהחומרים שאתם שנופלים מהאויבים האלה, אם תבואו לחנות. מה זה הלבוש הרפואי הזה? זה לא לבוש, משהו אחר. זה אקססורי שאפשר לכם להתרפא בלי למי שלובש אותו. להשתמש כשיקוי, כסף רפואי למי שלובש אותו. כזה סטופר אולטרה מדהים, כזה לבוש, לא לבוש. אקוויפמנט. אקוויפמנט סטופר אולטרה מדהים. יהיה אפשר לקנות בחנות של אתכם. רגע, אנחנו צריכים לשלם על זה? מביאה לנו פרס, ואז גורמת לנו לשלם על הפרס. נראה כאילו את המוכרת מוכשרת. אבל לא אקוויפמנט, איך אומרים אקוויפמנט בעברית? או ציוד כזה, יכול להיות ממש לעזור. זה יעלה לנו את הסיכויים בקרב גם כן. ההקרנות האלה, המיוחדות האלה הן מיוחדות, אז למה שלא ננסה את האחד הזה? אם נמצא לזמן, כי לא עכשיו, אני רוצה לשמור, אני רוצה להכין לעצמי את הצוות וכו'. אם אנחנו יכולים להעלות את סיכויי הקרבות שלנו עם הפרסים האלה, הם יעזרו לנו למהר את המאמצים של החיפושים שלנו. לא רק זה, אם נהיה עסוקים בעניינים שקשורים שונים מהדברים הרגילים שאנחנו עושים, זה יכול גם לחזק אותנו. בואו נעבוד בסרטים הקצרים האלה, בזמן שאנחנו מתקדמים בסרטים. אחרי הכל, איתי ומסודר מנצח את הקרב. דרך אגב, הכרטיסים האלה אין מגבלת זמן. אם תוכלו לראות את הקרנות המיוחדות, תוכלו לעשות לבטל כל אחת שכבר הודפס. ותוכלו אחר כך להחזיר את מה שביטלתם. אני מבינה. אז אנחנו יכולים לעשות את זה ממש בכסף שלנו, זה ממש משהו... משימות צד. ובכן כולם, בבקשה, תשתתפו בהקרנות המיוחדות האלה. אוקיי, עכשיו אני יכול לקבל הקרנות מיוחדות, יהיה לנו משימה, אם נצליח להשלים אותה, נקבל פרס. ההקרנות האלה הסתיימו כשאני מסיים משימה, ו...
אם סיימתי אני לא יכול לעשות את זה שוב, לכן כדאי לחפש בכל מקום במבוך לפני שאנחנו גומרים. אוקיי, כמובן תוכלו תמיד לפתוח עוד הקרנות וכך שאנחנו שכים את זה אוקיי, זאת אומרת משימות שאם אנחנו עושים דברים מפתחות בו. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי, פעם הבאה נראה לי שאני הולך לנסות את זה, אבל... אחר כך, אחרי שאני אעשה את המשימה הזאת, אני אחזור לסרט הגדול. בינתיים, אז שכחו להגיב, נרשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.